שלום שוהם. שוהם, איפה עדי? באמריקה. שוהם, התגעגעת לעדי? כן. את רוצה שהיא תחזור? כן. את אוהבת את עדי? כן. מה, את רוצה שעדי תביא לך מתנות? כן. איזה מתנות את רוצה? איזה מתנות? עם פסטה ויורס ומרק וכלי מטבח וסתם נייר. ואיזה, את רוצה גם נעליים? את רוצה שמלה? תגידי לעדי, איזה צבע שמלה את רוצה? בא לי שמלה צבעונית. צבעונית? ואיזה נעליים את רוצה? שוהם, איזה נעליים? בא לי נעליים ירוקות וסנדלים ורודות. מצוין. שוהם, תגידי לעדי להתראות. ביי. ביי עדי, תגידי לה ביי.